בבקשה, משהו למצלמה. אני ארביץ לך, לא צוחק. אין לי זין לזה. ביג יבאי! סלאב אוקראין. הרואים סלאבה. בחורים טובים, בואו תצטרפו. בואו אני רוצה עם הרוסים. תצטרף יא מי זה פה, יא בלוגר? הופ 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 כמו כולם. זוז, זוז, ילד, ילד, זוז מפה. זוז מפה. ילד, יא זבל! אחלה שייל! Yeah.
אי אפשר לשחד עם כסף אחי, רק עם טריקים. איתמר. תגיד לו, מישהו צילם את זה במקרה? טייל בר? איתמר. סמתי! יאס! אני צריך שתעזור לי. כן. למי לתת? אני לא מספיק להבין בטריקים. סבבה. תביא. תביא את הגריפ טייפ. אחי, אני לא יכול שאתה מדבר כי שומעים את זה אחר כך וזה הורס את כל הסרטון. תן לו, תן לו, תן לו, תן לו. יאן, יאן, יאן! כן, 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 כן! יאן! יאן, יאן, דיבר את זה סוף. ארני! יואו! אקספוז, ולאד מרביץ לילדים! אחי, הוא... מה, מה הילד הזה עשה לבלאד? פייבור. איש נפול? Давай. Давай.
Kalle.
שווארמה אתה רוצה? נראה מה יש. נראה מה יש. ביו. Yeah.